ואני שואלת את עצמי, מי אני בעצם? מה אני? יא? למה כשאני מדברת, אני מרגישה שאין לזה שום משמעות? שלאף אחד לא אכפת מה אני אומרת? מה אני עושה פה בכלל? כן, טוב, גברת ליבני, הזמן שלנו נגמר, אנחנו ניפגש בשבוע הבא. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבי. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמגיעה לכם הביתה בשעה הקבועה, אלא אם קרה משהו יוצא דופן כמו מלחמה גרעינית, או ששרה נתניהו צעקה על עוזרת. ונפתח בכמה ידיעות. נשיא סוריה בשאר אסד גייס גנרלים שהיו שותפים לטבח שבוצע בעיר חמה בשנת 1982. אסד הבהיר, זאת רק פגישת מחזור להעלות זיכרונות, חבל שגם תושבי חמה שהשתתפו באירועים ההם לא יכלו להגיע. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט אמר כי התרגש עמוקות מהפגנת ההמונים סביב מצוקת הדיור. אולמרט אמר, גם אני הגעתי למצבים שלא ידעתי איפה להניח את הראש בסוף היום, בקרימיה, בכפתת בנובמבר או בדירות בתל אביב. ישראלים שהיו על טיסת טורקיש איירליינס עוכבו לחקירה באיסטנבול וחיפוש נערך על גופם ובחפציהם. מחברת התעופה הטורקית נמסר, נעמוד בכל התחייבויותינו לנוסעים, לאלה שיוקבו עד הלילה ויחמיצו את טיסת ההמשך, נארגן במיוחד טיסת אקספרס של חצות. היו היה בחור חביב, אבל קצת טמבל, שתמיד רצה להיות גיבור וסמל. יום אחד, מין מזל שכזה, הוא הפך למנהיג וניפח חזה. כנעם הריע, נגמר הסבל, עוד לא קלטו שהוא קצת טמבל. טמבל, טמבל. על הכיסא הזה הוא הרגיש פתאום בכוח, גבר עם צבא, אבל בלי מוח. קנה עוד נשק, הבטיח פקעות וערים, צבר חובות באלפי אלפים. הוא אמר, אני חשוב, אני אוכיח לכל מי שחשב שאני זניח. טמבל, טמבל. הוא לא הבין איך למרות שהוא צועק, השכנים דווקא רוצים להתרחק. והחליט שהוא יוכיח ברוב חן שאם הוא לא אהוב הוא מתחרפן. חברים הוא בחר בלי ראש ושכל, זה עניין של כבוד וראש של טמבל. טמבל, טמבל. האמריה ולראשו על השתן, החליט, הוא מלך האזור, איבד כל רסן. איים, הפציץ, השמיד שם עוד ועוד, שיבינו שצריך לתת כבוד. וכשמישהו פיהק מכל ההבל, מיד הוא נעלב כמו כל טמבל. הדיפש צרח, קפץ והתרתח וצעק, מי זה ממני לא בורח? ברגע של עיוורון וחימה, האידיוט הכריז מלחמה. הצבא שלו יצא לים עם דגל, האימפריה להשיב בשביל הטמבל. טמבל, טמבל. אך תמיד מגיע רגע לשלם על החובות וגם על יחס לא עולם. בלון התפוצל ברעש של טיר, והטיפש ישוב לגודלו הרגיל. מוכה וחבול יחזור לזבל עם המון כבוד,
אבל סתם דמבל, דמבל, דמבל. ויקיליקס חושף כי סמנכ"ל לשעבר בקרן החדשה לישראל אמרה כי היעלמותה של ישראל כמדינה יהודית לא תהיה טרגדיה ומדינה ערבית שתחליף אותה תהיה דמוקרטית יותר. בקרן החדשה הגיבו, אלו האשמות קשות, אנחנו מזועזעים לשמוע ששוב תפסו אותנו על חם. גלי צהל דוחים את הביקורת על כך שהעבירו בשידור ישיר את המופע של דלארס, למרות שהזמר היווני כינה את ישראל מדינה פשיסטית והכלבלב של אמריקה. דובר התחנה אמר, אין קשר בין דעותיו הפוליטיות של דלארס לבין יכולותיו כאמן, בדיוק כמו שאין קשר בין השם צה"ל לגלי צה"ל. ובכן, אחרי תקופה ארוכה של איפוק זה היה בלתי נמנע. כוחות גדולים של הצבא נכנסו במלוא הכוח והנחישות להתנחלות מגרון והרסו את מבנה הקבע. שלום לכתבנו בונה עדר. מירי, זה פשוט מזעזע מה שקורה. סליחה? איך ייתכן, מירי, שבמדינה דמוקרטית אנשים שבסך הכל רצו מקום לגור בו, יופתעו בלילה על ידי לובשי מדים שיגישו להם צו פינוי. אני מופתע לשמוע את הגישה הזאת ממך. אני הבנתי שלא רק הגישו צו, גם הרסו להם את הבית. מה? אני בהלם. הרסו להם את הבית? איך? איך אנשים עושים? איך? בונה, אתה לא שם ורואה את זה בעצמך? אז זה לא, דיברתי על המעל ברוטשילד. לא, זה בסדר, רק הביאו להם צו. וזה הם שהשתוללו וזרקו רעיתים. באמת, אז בסדר. ריבלתם אותי, אני. אבל שם במגרון אני מבין שלא הכל בסדר. למה? הכל מצוין, חפצים בזורים בכל עבר, אין כאן איש, הכל הרוס. אפשר להגיד שהסדר הוא שב על כנו. אבל בעת פעילות הדחפורים, פרצה מאומה? נו, כמובן. והכל בגלל כמה קיצוניים שדוחפים אותנו למדרון חלקלק. למעשה זה מגרון חלקלק. אני חייב לרשום את זה. איפה שאולי איזה ילדה שרחה פה טוש בין ההריסות. אפשר להבין אותם, לא? הרסו להם את הבית מול העיניים. חנן, אני מבקשת בלי דעות אישיות בדיווח. בונה, תגיד, האם המתנחלים מודעים לכך שהם מכשול השלום? בלי שיכניס דעות אישיות, מירי, אני אומר לך שנתניהו עשה הכל מאוחר מדי והוא צריך לעוף. אבל השאלה היא, ובאמת, זה לא עניין של דעה אישית, האם אפשר יהיה סוף סוף להכניס גם את ביבי, גם את המתנחלים לאיזה ארגז גדול, לחבר לכדור פורח ולשלוח לים? בלי להיכנס לדעות אישיות, מירי, לדעתי הים זה קרוב מדי. יש הרגש ב... חשבתי שביבי עשה עכשיו בדיוק מה שאתם רוצים. אנחנו? מה זה אנחנו? מאיפה אתה יודע מה דעתי על זה? כי מרוטשילד אתם מזועזעים, אבל ממה שקרה במגרון אתם... מה אתה משווה? ברוטשילד אנשים נמצאים כבר חודשיים, כן? במגרון הם קרים פחות מ-10 שנים. אבל ברוטשילד זה רק מפגינים, במגרון זה משפחות עם ילדים שנולדו שם. סליחה, מי השם להם שהם נולדו? ועל חשבון משלם המיסים. ואז מקבלים מיליארדים ולוקחים לנו את הכסף. במקום שיהיה לדירות וקוטג' ושחרדים שמקבלים הכל והטייקונים וזה... נכון, בונה? בדיוק מה שכתבתי בבלוג שלי אתמול, מירי. אז אם זה היה תלוי בכם, הייתם פשוט מגרשים את כל המתנחלים. לא, אני לא מסוגל. ביבי עושה את זה הרבה יותר טוב. כן. או, הנה תוש. רג'יב טאיפ ארדואן לא יכול היה להגיע ערב, הוא שלח במקומו את שר התיירות מר חמים טאים טורולולו. ערב טוב. ערב מצוין. מר טורולולו, אחרי הבדיקה המשפילה בנמל התעופה באיסטנבול, ישראלים חוששים להגיע לשם. אין שום סיבה. טורקיה אוהבת את כל התיירים. זה לא נראה ככה. העם הטורקי הוא עם חם. ברשותכם, הנה סרטון קצר של משרד התיירות הטורקי, או בטורקית, Ministry of Hakulkulul. בבקשה. שלום לכם, תיירים רצויים ונכבדים, תרגולולו. העם הטורקי אינו מושפע מאירועים פוליטיים, תרגולולו, הוא ישמח לארח אתכם באנקרה המודרנית. לעשות איתכם על האש בעיר ההיסטורית איסטנבול,
ולצפות עם אחים במשחקי קבוצות הכדורגל המצוינות של טורקיה. פנרבחצ'ה. וגלת הסריי. הטורקי ידוע בהכנסת האורחים שלו, תורגולולו. למשל בעיר הנופש הנקראת כאן מחפשים רוסיות, או בראשי תיבות כמר, תוכלו לפגוש את גברי טורקיה המצוינים והנעים, מציעים לתיירות להתחתן איתם תמורת ויזת עבודה בלבד. לצד שירותי התיירות, טורקיה היא היום הגורם מספר אחד בשמירה על השלום באזור. ומהווה מופת למדינה שלמרות היותה מוסלמית היא מתקדמת ונאורה. בקיצור רבותיי, בואו לטורקיה, נקבל אתכם בזרועות פתוחות. זכרו שבאים לטורקיה, הכל כלול בשורי טורקיה. נסיים בידיעה משמחת. הסופרים יורם קניוק וספיר רחלבסקי עמדו בראש קבוצת ישראלים שנפגשה עם אבו מאזן בעיר רמאללה והביעו תמיכתם בהקמת מדינה פלסטינית. השאלה האם הם מודעים למציאות בשטח ולכך שעברו על החוק בבואם לרמאללה, השיבו הסופרים, חזרנו בריאים ושלמים, וזו הוכחה שאיש רוח יודע להתנתק גם מהחוק וגם מהמציאות. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. Turkish delight.